בחיל וברדה. אני פותח בזאת את נשף הסוכן החשאי והיועץ המשפטי, נשף המוקדש לסוכני שב"כ הלאומים וליועצים משפטיים לממשלה ולממונים במשרדיהם על בדיקות, תלונות, מחקרים, והם מלכיאל בלס, נעמי גרנות, דודי זכריה, מני מזוז, רחל מטר, אליקים רובינשטיין וטליה ססון. מלחמות מבטיחות, השקעות טובות בסוכני נשק. אוניברסיטת יוסון. And your daughter. ביורים בילדים. בעיראק, ברזיל ופלסטין. היא אמרה את המילה פלסטין. אבל אנו אוכלים. אנו אוכלים. אבל אני לא כל כך טיפש כמו שהם חושבים. השופטים הנאורים שכחו מה הם פסקו בעבר. למשל, בסעיף 34א לחוק העונשין הם כותבים: לא יישא אדם באחריות פלילית למעשה שהיה דרוש באופן מיידי להצלת חייו, חירותו, גופו או רכושו של זולתו. מה עושים חוקי השב"כ? הם לא מנסים להציל את חייו, חירותו, גופו או רכושו של הזולת? זה בדיוק מה שהם עושים. אני מבין היטב את הרמז. ערבי טוב זה. ערבי מת. ערבי חי. זה ערבי רע. בגלל הביולוגיה והדמוגרפיה הערבים הולכים ונעשים רעים יותר. מעטפת ההגנה החמישית שיש לכל איש שב"כ היא היעלמותם של חלקים מעתיקים הרפואיים של המתלוננים. כאשר מתלונן רוצה להגיש תלונה, והוא רוצה להגיש תלונה, מסתבר שבתיק הרפואי בדיוק התקופה הזאת נעלמה. בליבן של עטיפות החסינות דמויות הבצל ישנם חוקרי שב"כ המוגנים מפני חקירה פלילית ואישום בישראל, ולא חשוב מה שהם עושים. הם שמעו כל מילה, הם שמעו בית מלון, לפי המכשיר הם ניטרו כל תנועה וצילמו גם בווידאו דרך אור במראה. לא כאן כן נולד, לא כאן נולדו לי, לא כאן כן נולד, לא כאן לא נולדתי, לא כאן לא שיושבים בחושך רואים את אלה שיושבים באור, אבל אלה שיושבים באור לא רואים את אלה שיושבים בחושך. אלה שיושבים בחושך רואים את אלה שיושבים באור, והם רואים אמרתי שיש ידיעות. האם ידיעות אלה מתייחסות להציר עצמו, לפעילות והיכן בוצעה, יפורט בחסוי. האם אתה מסכים איתי שהעותר היה בכלא בתקופה הזו? כן, אני מאשר שהיה בכלא. האם ייתכן שהיה פעיל בחברון למרות היותו בכלא? לגבי איזו פעילות, מתי בוצעה, היכן בוצעה, הדברים יפורטו בחסוי. סירובך לענות על כמה ידיעות יש לך היא לא לגיטימית. גם חשיפת מקור הידיעות ומספר המקורות יש בהם חשיפה וסכנה לביטחון האזור. אני טוענת שאין לך אפילו ידיעה אחת על פעילות שלו באותה תקופה. יפורט בחסוי.
ואז המוח היהודי המציא לנו את הפטנט, נעשה עינויים לפי הספר, כן טלטול, לא טלטול, כן מילאו את הטופס, לא מילאו את הטופס. אבל הדבר המדהים הוא שגם בתקופת ההכחשה וגם אחרי שכבר לכולם היה ברור שהשבק מענה ועוד איך מענה, שעצירים רבים מאוד מתו אפילו בחקירות, גם זה כמובן לא עורר שום עניין, שום תשומת לב, שום זעזוע. זה נראה בסדר. וזה נראה בסדר עד היום. גם היום כשאנחנו מאמינים שבג"ץ הוציא את העינויים אל מחוץ לחוק והכל מתנהל כשורה, ואנחנו יודעים שלא הכל מתנהל כשורה, גם אז אין פוצה פה. היה שמן במיוחד, והוא קפץ עליו. אז הייתה השיטה לקפוץ, וכפי שהוא אמר, לקפוץ ולהכאיב בדיוק על הביצים. הוא קפץ לו על הביצים כמה פעמים, מחכה שיסגיר, שאני אסגיר את חבריי. ואז, תחת כל הקפיצות האלו והלחיצות האלו, אבו מג'ד הצליח לסנן, בטח משלמים לך משכורת כפולה על התחת הגדול שלך. למרבה מזלו, החוקר היה טוב מזג ובעל חוש הומור, הוא התפוצץ מצחוק ולא יכול היה להמשיך במלאכתו ועזב את החדר. זאת אומרת שיש לנו, הנה יש לנו כאן חוקר עם חוש הומור. Hey!